תיקי ביי! המוואלה השבועי, לכבוד שבת קודש, עם אורח נכבד, הרב כהן, והדובדבן שבקצפת, יחזקאל מזרחי, פייטן זמר הבית, לכבוד שבת, כבוד! גדולים מעשי אדוני דרושים לכל חפצם עוד באדר פעולו וצדקתו עומדת לעד זכר עשה לנפלאותיו חנון ורחום אדוני בזוכרי על משכבי זה דור ליבי בשם הקומה מאבו שעוד הצלחות